מצפן האחרון, בשיטת ששת המצפנים, הוא מצפן המדידה והבקרה. וגם כאן אנחנו חוזרות ממגרש המשחקים ועושות בקרת נזקים. אז יש פה שריטה, יש פה מכה, פלסטר דורה לשם, אותו דבר גם כשאנחנו רוצות לגדר רעיונות גדולים. אנחנו צריכות לדעת להתחיל ולהעיז להתחיל, אבל אנחנו צריכות להיות מאוד אמיצות, גם לדעת לעצור ולמדוד ולבקר את הדרך שלנו. אז אם יש לכם רעיון להרצאה, תעשו פיילוט. קבלו הרבה פידבקים, תוכלו לשנות אולי דברים ולהתאים את זה לקהל שלכם. אם יש לכם רעיון למוצר, תעשו טיפוס. תתחילו ממשהו מסוים, תדברו ותשפרו אותו תוך כדי. אם יש לכם רעיון למודל תמחור חדש, לשירות חדש, לכל מה שזה לא יהיה בספקטרום העסקי, תציעו. מקסימום זה יצליח. דרך אגב, זה היה הפיילוט שאני ערכתי להרצאה הזאת ביום שני האחרון. מייקל ג'ורדן אמר שכשיש שיטה, אנחנו זורקים פחות וקולעים יותר. ועוד דבר שאני יכולה להגיד על השקופית הזו, זה שכל דבר מתחיל בצעד, או בצעד וחצי, במקרה של כדורסל, אז תיקחו את מה שהכי דיבר אליכם ותתחילו איתו. דיברנו על מהו רעיון גדול, למה אנחנו צריכות אותו. 6 מצפנים, מטרה, התאמה, טוויסט, נשיקה, סיפור ומדידה ובקרה, כי כשמתחילים בצעד אחד, יש את החשק ואת האנרגיה להמשיך גם לצעד הבא. את השקף הזה אני אעלה גם לפייסבוק שלי, אז אתם תוכלו כבר מהיום אחר הצהריים לראות אותו שם, ככה ולא תצטרכו בהכרח להסתמך רק על מה שרשמתם. והבטחתי לכם כינוח של הפתעה, כשאני עומדת בזמנים, אני מבסוטה. הבטחתי לכם הפתעה. ואני עכשיו ממש ממליצה לכם להזדקף, כי מה שהחבר'ה פה הולכים להגיד, זה משהו שכל אחת מאיתנו צריכה לזכור, לשנן ולקחת לכתוב לעצמנו. אפשר להמשיך? טלפון, טלוויזיה, אייפד, זיין, טלוויזיה, גם את הכדורגל המציאו. להמציא משהו זה רעיון פשוט. לבקש. שעולה לך רעיון בראש, לעשות משהו חדש שעוד אף אחד לא עשה. להפוך אותו לממשי. שיהיה יותר קל לעשות דברים. בשביל שיהיה יותר אפשרויות. ושיהיה לנו נוח. זה מאוד קשה להמציא המצאות חדשות בגיל הזה. אני בעצם חושבת טוב מה הבעיה, וכתוצאה מזה חושבים על כמה אפשרויות של מה יכולים לעשות מזה. תוך כדי זה הוא מתחיל בדמיון כל מיני דברים על מה שזה יכול להיות. ישבתי עם חברות ודיברנו על דברים כאילו ראית שצריך לספר, ואז מזה חשבנו על רעיונות. פעם הרבה. טלפון. ולשתות ביח. זו המצאה שמישהו עבד על זה הרבה זמן, חשב על זה הרבה זמן, זה יצא לו טוב. המצאה שעוזרת לאנשים שצריכים משהו ובא לתת להם פתרון. המצאה שמשקיעים הרבה והיא שימושית ושהיא באמת משפרת משהו. צריך להיות חכם, הוא צריך להאמין בעצמו. הוא ילמד לעשות ראש טוב. הוא צריך לרצות לשנות משהו. שהראש שלו יהיה פתוח, יצירתי. שכל אחד יכול להמציא, אם רק רוצה.